שלום לכולם, זה מייק אמפטי. אז הייתי פה באירוע של טופ גיק ספיידרמן הסרט. הגעתי באיחור בגלל שבארץ יש הרבה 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 פקקים, אבל הספקתי לראות את כל הסרט. קטע קצר אחר כך שנגמר הסרט, קטע קצר שרואים את נמרוד ואת קרין, וממש כמה רגעים ככה של מאחורי הקלעים. ואחר כך חברים, אחרי האירוע, והיה כיף מאוד, ותמיד כיף לפגוש חברים ועוד יוטיוברים והמון שמחה. ואחר כך חברים, ואחרי הוידאו הקצר הזה אני ממשיכה לפריק לתל אביב, לעוד אירוע גדול שהיה בקשור לפוקימון, וחבר'ה, אז תהיו איתי גם שם, אל תלכו לשום מקום, זה יום ארוך, כיף בתל אביב, הרפתקאות. מייקי אנטי! היי, תזכיר לנו מאיפה אתה? אני CPX Gaming, מאיזה אתר לא מוכר, יוטיוב. כנסו. זה נחמד. ויש לנו פה את איגל, אני לא אטריד אותם יותר מדי, ואת קרין ונמרוד, הם יגידו שלום. איגל, תגיד לנו שלום רק, בקצרה. קרין מדברת, הם מאוד מאוד עסוקים, ויש לנו פה ספיידרמן ענק. ויש פה את נמרוד, שנגיד לו גם שלום. הנה, הוא כולם מצלמים את כולם, זה קטע. נמרוד, תנפנף לנו רגע גם. היי, מייקי. היי. בסדר. כן, כן, חמוד מאוד. נכון? כן, כן. כן, כן. זה שהגעתי בזמן, זה נה. הלו, לפעמים. אז אני סוף סוף בפריק. הייתי היום באירוע של טופ גיק. יכול להיות שאו לפני או אחרי אני אשים את הקטע הזה, או בווידאו בנפרד. בגלל שאיחרתי לא צילמתי המון באירוע, אבל עכשיו אני פה בפריק, יש טורניר. פעם ראשונה אפשר להגיד שאני בפריק, זה נשמע מוזר, כי אני גר בראשון, נקסוס, זה מקום שאני כבר, הבית שלי, שאנחנו באים לשם ולכל החבר'ה, אבל כולם באים גם לפה וגם לשם, וזה בסדר לגמרי. או, תראו איזה יופי. אוקיי, סגרתי. מאוד מאוד יפה פה, מאוד יש אווירה. יש פה הכל מהכל, זה גם חנות, זה גם משחק הקופסה, זה גם D&D. הנה פה יש כאלה שמשחקים D&D. קצת צעקנים, אבל לא נורא. תעשה לי פולסים! שלום, מה אתם משחקים? נחשבים לאחרונים. איזה יופי, איזה כיף לכם. אני יכול שני ארבע. תמיד רציתי, לא יצא לי ממש לעומק. כל פעם קורה משהו. טוב, יש פה משחק הקופסה, יש פה הכל מהכל, אנשים באים, משחקים. סורי על הרעש. זאת אומרת, יש פה חבר'ה ממש נחמדים שיגידו לנו כמה מילים. סופרמן, טרולים. מה זה הטרולים האלה? יש פה כל מיני דמויות. אוי, מדהים. זה רגע לצלם עם הטלפון, זה בעיה שאני אשתור איך עם זה. וואי, יש פה רעש מטורף. כן חבר'ה, אני רואה שאתם ממש ממש רוצים להגיד משהו. היי. למייקי אמפטי. מייקי אמפטי, היי. מה אתם רוצים לספר לנו קצת על המקום? חנות תחביבים, משחקי קופסה, משחקי קלפים, הבית של מג'יק. אני לא יכולה להגיד שזה הבית של מג'יק בארץ, כי יש עוד מקומות. כן, אבל זה אחד המקומות המרכזיים יותר במג'יק. הלב, אתם אומרים, של ה... יש גם יוגיו בעיקר פה, נכון? יוגיו יש גם בעוד מקומות, יש גם פוקימון פה. עכשיו יש טורניר שרץ בזמנים אלו ממש. כן, בגלל זה אנחנו פה. יש גם, אנחנו עושים משחקי תפקידים. קייטנות, פעילויות רבות ושמות של ימי הולדת. עכשיו אנחנו בעצם קייטנה אינסופית של כמה שבועות. הבנתי, זה האזור ההוא? כן, שמחרת אותי לקום בשבע וחצי לפנות בוקר. לא, נעמד בשבע וחצי לפנות. בבקשה, אני פה כבר. נו, בסדר. אני קם בשש וחצי לפנות בוקר. כן, הוא גר ברעננה, אני גר 10 דקות הליכה מפה. יש הבדל. אופק, מה החינוך? יפה, רגע, אנחנו נמשיך פה לטייל.
כל מיני חנויות דרקונים. איך אין לי הרבה דרקונים בבית? כמה זה דרקונים פה אצלכם? הם נעים, תלוי בדרקון גם. יש לדרקון אובר ניתאי שהוא זול. ניתאי ללך תציף לדרקון אובר. אני אציג את הדרקון שלך. בטח הכי יקר פה. הוא אח שלי. אוי חמוד. יש לו אחלה גישה לחיים. וואו. זוכרים את החנות עם הפיות? גם שם יש את כל אלה. עכשיו אתה יודע, כן, וגברת? הדינוזאור. כן, מה את רוצה לספר לנו? יש לכם כרטיס, מי שרוצה לדעת דברים? כן. יש לנו... למרות שכבר מכירים, כבר צילמתי אותם. רגע. יש לו שני צדדים. שלא תתבלבלו, יש לו שני צדדים. וואו, אחד מתייחס לכם קטנה שלנו, מרשים ללוז השבועי שלנו. וזה אזור הפוקימון. וכל מיני דברים חמודים. עכשיו, כמו שאתם אומרים, החנות יש פה עוד דברים כיפים ואני אצלמת שלי עוד. יש פה גם חרבות, מי שרוצה. זה ממש קונים את זה, משחקים עם זה, מתחפשים עם זה, נלחמים עם זה, זה כמובן מספוג. אוייה. עכשיו אני מושפעת, אני ראיתי שוב עוד פעם את הלופ של משחקי הכס. כן. כל מיני סוגי חרבות אימון. אלה החמודים האלה פעם, אוי זה יופי, פאזל, סופרמן, וונדר וומן. פה משחקי מחשב, אפילו לא שמתי לב. אני שוקלת אם לקנות אחד מהם, כי אני רוצה להזמין מחול של פוקימון. אבל אין, ובא לי כבר שיהיה לי, ואז אני אוכל לעשות על זה פתיחות קופסה, קלפים. אז אני שקלתי או את זה, או את זה. מה יותר יפה? חבל שאתם לא יכולים לעזור לי כרגע בבחירה. פה יש חבר'ה שמשחקים, גם באזור ההוא כמובן. יש פה אפילו... כמו שם דרדסים, אבל לא לזה התכוונתי. יש פה סט מהמם של פעם. אני חושב שעשינו את הפתיחת קופסיים במקרוב משפחה שלי. אני חושבת שזה היה זה שפתחנו את זה, שזה מדהים. יש פה דברים של סופר מריו. סורי, אם אני זזה, זה קצת... לוקלים, המצלמה הזאת היא כבדה. יש פה פופים מגניבים. אוקיי. עוד רובוטריקים. יש פה עוד כל מיני, שם עוד חרבות. כל מה שמסכים. איך הולך הקרב? איך הולך פה? שקונה. פה הטורניר הוא הרציני מיותר. Oh my god. היי. אה, הנה אתה. התבלבלתי. אתם מרחוק דומי. מייקי, סמי אותי ואל תחתכי. גם שומעים אותך אומר את זה, אל תחתכי אותי. אז אני לא אחתוך אותו. תהילת יוטיוב שלי מתחילה היום. מה זה? תהילת יוטיוב שלי מתחילה היום. שלך, יכול להיות, יכול להיות. שקובי כבר היא בתהילה.
היה לו רעיון אישי. בוא נקווה שסתיים בדיוק כמו הטורניר של הקודם שצילמת. הופה! אני אתחיל. כן? מה אתה רוצה להגיד לנו? שאני עוד מעט מגיע לטופ. אתה תנצח היום? יש לנו פה עוד טרנור, איזה שלב זה כבר הרביעי? חמישי, זה כבר ממש לקראת הסוף, זה רק אלה שניצחו ממשיכים הלאה. ואני קניתי אלבום ורוד אמנם, ודפים שלו, אני רוצה לפתוח אותו, אבל משום הוא לא... קובי! קובי הביא לנו הפתעות מיפן. כן, הפתעות יפות אותו. טוב, אני מצלמת, רגע, את האלבום שקובי הגיע מיפן, הוא מוכר פה מלא דברים מטורפים. זה אני מאוד שוקלת, הוא בינתיים שומר לי את זה. זה לא זול העסק, אני לא אגיד מחיר, אבל מאוד יקר. ויש לו דברים פה של פיקאצ'ו, שזה יפן, יש הבדל בין יפני לקוריאני, יפני הרבה יותר יקר, הוא טס לשם וממש הביא את זה משם, וזה קלפים נדירים ברמות על. כשראיתי אותם תמיד בחול, לא אמרתי שאני אחזיק אותם ביד, כאילו מטורף. זה פשוט יפה תואר. ואני כמובן קיבלתי גם מתנה וגם קניתי וגם את הסילבים האלה, ואני רוצה להכין עוד דק, אז זה אחלה סילבים לדק החדש שהולך להיות בעתיד. ועל זה אני אבדוק. תבדוק. אני מקווה שהוא יצא לי גם באנגלית, אבל הוא גם טוב למשחק. הוא יצא באנגלית. לא, שהוא יצא לי. הוא יהיה טוב במשחק. מאוד. כן? מאוד. איזה קלפים. וואו, וואו, וואו. הגענו לאזור האוכל, והשעה מאוחרת. אני לא אכלתי היום גרגיר, חוץ מקפה בבוקר. גרגיר לא הכנסתי לפה. אוו, סושי! מה נאכל, מה נאכל? I don't know. אז הלכתי, אכלתי מפה. זה מנה עסקית, יש פה מרק, אורז, תפוחי אדמה, כל מיני דברים טובים. זה נראה לי המון, אבל מקסימום מהארוז הביתה. כאן נאכל משהו. כן. אוקיי, עד כאן חברים. יום ארוך, יום עם מלא הרפתקאות. היה כיף. אני טייפתי, אתם לא מבינים, בין לבין הדרכים, אסון בישראל. אבל היה כיף והיה שווה. אז זהו, נתראה בעוד אירועים, בכנסים. אתם יודעים שלפעמים אני בתל אביב בחנות קוליו, ניפגש בכנס. תבואו, אל תתביישו, תגידו שלום, ממני מייק אמתי, חופשה נעימה.